חודשים אני מדברת עם עצמי על הטקסט הזה, אבל כשניגשתי לכתוב את הדברים לא הצלחתי. במרוצת החודשים אני משתדלת להיכנס לבועות, איים בזמן, שבהם אני מרשה לעצמי לשכוח, להתעלם, לדחוק חזק, החוצה או פנימה. אני לא בטיפול, אבל הבחנתי את עצמי עם חרדת גלות. חרדת גלות קיצונית. היא נכנסה לחיי לפני כ3 שנים, ומאז אני לומדת לחיות איתה. בליל כיפור התשפ"ד 2023 התעוררתי מבועטת. שמעתי מבחוץ קולות של פורענות. אחר כך התברר כי הקולות האלה היו רק באוזניי. בחלומי הגיעה פורענות, אבל לא היה מי שיבוא להציל. משטרה, צבא, מדינה. נותרו רק 2 רגליי, והידיים שבהן אחזתי בבנותיי נמלטת, גולה. זכיתי להיוולד כאן בירושלים, עיר הקודש, בעיר יפה ומיוחדת, מעניינת, מלאה אנשים צבעוניים ושונים. נולדתי למשפחה שעזבה את ארצה ואת מולדתה ואת בית אביה ואימה, ועלתה מאיראן לירושלים. במשך שנים מעסיקה אותי השאלה למה, איך מפרקים מרקם קהילתי ותודעתי, איך עוזבים בית, מקום שבו חיינו לאורך 2000 שנה ואולי הרבה יותר. שנים אני מנסה לרקום את הקשרים בין המקומות שעזבנו לבין המקום הזה, מושא החלומות והתפילות של יהודים בכל העולם כולו, וגם שלי. היום אני מוצאת את עצמי שואלת, מה אנחנו עושים פה בכלל? האם בשביל החזון הזה פירקנו קהילות בנות 1000 שנים? האם בשביל זה הרעדנו משפחות, זעזענו עולמות, איבדנו אנשים? בשביל חזון העוועים של השמדת חבל ארץ שלם על יושביו? בשביל לייצר קלגסים תוצרת בית שמגרשים אנשים מאדמתם הפרטית? האם הגענו לכאן כדי להקים הנהגה שבורחת מאחריות, שעסוקה בשיסוי ובחרחור מלחמה במקום לבנות, במקום לחזק את המוסדות האמונים על שלום העם היהודי? תחושת ההתפרקות ואובדן הביטחון מטלטלת אותי. תודה לאל, אני חיה את חיי, אני מגדלת את בנותיי, אבל אני חשה שאני בונה בית על גבה של רעידת אדמה, על פי תהום. כשנבקע ים סוף לשניים, אמרו חז"ל, אף המים שבבורות ושבמערות ושבכד ושבחוס ושבצלוחית ושבחבית נבקעו. בכל מקום שבו היו מים בעולם, הם נבקעו לשניים. להבדיל מהנס, אני חשה את הפורענות שבשיסוי ובפירוד מחלחלת לכל מרחב. אני רואה את הפירוד בין משפחות, בין חברים, בין שכנים, בין שותפים, בין ארגונים. הפורענות מחלחלת לכל פינה ומפרקת אותנו מבפנים. גלות, גלות ממש. הולכתי אתכם איתי עמוק אל הייאוש. בנקודת הזמן הזו קשה לי לדמיין ולראות את הטוב. אני גם מבקשת סליחה שלקחתי אתכם אל הייאוש. אני מרגישה שהתפילה היומיומית שאנחנו מתפללים כל אחד, יש בה משהו מן התקווה. יש בה משהו מהאפשרות לדמיין משהו אחר. ואולי מתוך הפורענות ומתוך הצער על כל מה שנשבר, על כל מה ששברנו במו ידינו, אני מנסה להיאחז בתפילה ולהיזכר איך תמיד אנחנו בונים ונבנים מחדש. בונים מתוך השברים, עם כל הצלקות. אחרי 400 שנות גלות, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ואפשר לנו להיוולד מחדש. אחרי המכות האיומות ביותר שהתרחשו עלינו, ידענו להחזיק ולהתחזק ולהיבנות מחדש. וגם המים שנבקעו, כשחזרו מימי ים סוף למקומם, חזרו למקומם כל המים שבעולם, שנאמר וישובו המים. אני כאן היום איתכן ואיתכם, כדי להזכיר לעצמי ולהזכיר לכולנו, שגם ברגעים הכי שפלים ואיומים, מצווה עלינו
להמשיך להאמין בחיים, להמשיך להאמין בתיקון. במילותיו של רבי חיים פלאג'י, אין לך דבר בעולם שאין לו תיקון, כי הקדוש ברוך הוא ברא רפואה קודם למכה. ענה ואמר רבי נחמן, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. אמן.